גוהן, תלחם במניאק הזה. כנס לו באימא המזדיין. זיין אותו. בוא הנה, חתיכת זין. אתה הרגת אותו. אני נכנס לך באמא, יא זונה. אוי לא. אמא שלך זונה, יא בן שרמוטה. זין! כושי לרבק שלך, יא בן שרמוטה. אני אזיין אותך עכשיו, יא מניאק. בן 1000 זונות. מה הוא חש, הבן זונה? כוס אמא שלו. הוא הולך לזיין אותו. בואו נעזור לו. יאללה, בוא כבר, ישמוק. נולך לבד, יא קונדום. זין! בוא עכשיו, יא דוחף פופקורן לתחת. אם לא זיינתי את כושי לרבו שלך, יא הומורץ. אמא שלך פותחת לי, יא בן קופה. למה מה תעשי הזין עומד? אני אעשה את אמא שלך, יא מזדיין בתחת, כוס עמק. יואו, איזה פלצפן אכול בלוע, יא אללה. יאללה גוהן, זיין אותו. אל תדאג, עליי כפרה.